בסעדיה גאון אומר צריך להיות לאדם כמה מבחנים. מבחן אחד זה מבחן של התורה הקדושה, שדבר עובר את התורה הקדושה, שזה יכול להיות בתוך המסגרת של התורה. מה שלא יכול להיות בתוך מסגרת של התורה, תתרחק מזה. אחרי שעבר את מסגרת התורה, תראה שזה עובר את המסגרת של השכל, שזה דבר שנכנס בשכל של האדם. ואחרי שזה נכנס בשכל של האדם, אז תנסה לראות, יש לך הרגשה בלב, יש לך, אפילו שהרגשה בלב, אנחנו חושבים שזה, יש לנו דעה שלמה וקו מחשבה שלם מה זה הרגשה בלב. מהרגשה בלב אדם לא יכול להחליט דברים. כי הרבה פעמים זה בכלל לא לב, זה רק ראש שחושבים שהוא לב. אבל צריך לעבור את המבחן של התורה ואת המבחן של השכל. ואם זה עובר מבחן של התורה ומבחן של השכל, ואדם בטל לתלמידי חכמים, ואדם הולך לצדיק, שצדיק נותן לו את הקו האמיתי מה לעשות, מבחן התורה, מבחן השכל, ומה שאת אשר יורוך, יש לאדם יותר כוח לעבור ולעשות דבר.